זאת התעודה שלי, וכל מה שכתוב פה, בזכות סבא דודו שלי. למה? למה בזכותי? כי אתה לימדת אותי ואהבת עליך כמוך. אתה לימדת אותי לדבר בשפה גבוהה. אתה לימדת אותי אם יש לי חלום, ללכת איתו עד הסוף. וואו. ולהגיע להישגים. מאוד מאוד אתה מרגש אותי, תמר, תדע לך, אתה מאוד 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 מרגש אותי. תודה. ואתה מספר... וזה נקרא טריגר. כן, וגם אתה מספר את זה עכשיו ביום האישה, כלומר זה גם לסבתא רינה מגיע תודות. למה לסבתא רינה? תספר. כי היא לימדה אותי שיש דבר כזה טריגר, שטריגר זה אם יש לך חלום, לך איתו עד הסוף עד שתגשים אותו. יאללה, בהצלחה מתוק שלי, בהצלחה.